אשר, שהולידה ביצים, היא הייתה על הר גבוה, וישבה על הביצים, רבצה על הביצים. ויום אחד, הנשר ככה הלך לעשות סיבוב בשביל אוכל, ובזמן שהלך לעשות סיבוב בשביל אוכל, אחד הביצים קצת זז, נפל, הידרדר את ההר, ונפל לתוך לול תרנגולים. הנשר חזר, הוא רואה שחסר לו ביצה, כמובן מאוד מאוד עצוב. והזמן ממשיך, מנסה לחפש, לחפש, לחפש. בינתיים, הביצה מתחיל לפרוח. אפרוח. ויוצא ככה החוצה. כל התרנגולים מסתכלים ואומרים, תשמע, זה מוזר, זה לא תרנגול, מה הוא עושה פה? כולם רואים שהוא קצת שונה. אבל הנשר ככה עם הזמן גודל, וכמו כל התרנגולים שם בלול, הוא כזה מעיף את הכנפיים שלו וככה הוא זז, וככה הוא גודל, הוא חושב בעצם שהוא איזה תרנגול, והוא לא יודע שהוא בעצם נשר, שזה מלך העופות. ויום אחד הוא פשוט ככה קופץ בין כולם, והוא בעצם מסתובב ככה, והוא חושב שהוא תרנגול. יום אחד הנשר, האמא, ככה עפה באוויר, והיא רואה למטה כל התרנגולות, והיא רואה נשר. והיא יודעת, האמא יודעת, היא יודעת, זה הבן שלה. היא ככה יורדת ולמטה, תופס את הנשר, תינוק שלה, שבעצם הוא חושב שהוא תרנגול, תופס אותו, מרים אותו באוויר. והנשר, זאת אומרת, התינוק, הוא מתחיל לצעוק, תעזוב אותי, תעזוב אותי, אני לא יודע לעוף, אני אמות, אני אמות. והאימא אומרת לו, אתה לא תעוף, מה פתאום? אתה לא תמות, אתה יודע לעוף, אתה נשר. מה אתה עושה בין התרנגולים? אתה כל כך, כל כך מיוחד, אתה לא מבין את הגדולה שלך, אתה בעצם, אתה מלכות, אתה מלך העופות. והוא אומר, לא, אני לא יודע לעוף, לא יודע לעוף. ובוכה, והאימא פשוט לא. לוקח את את הילד שלה, את הנשר, שהוא חושב שהוא בעצם תרנגול, ועוזב אותה. הוא כזה אף עבר, ומתחיל, אני אמות, ומתחיל להעיף את הכנפיים שלו, ופתאום, וואו, הוא רואה, אני אף. אני לא מאמין, אני אף. וככה הוא בעצם שם לב, וואו, אני נשר. אני לא מאמין. ונפתח לו העיניים. כולנו, בחיי יום-יום שלנו, אנחנו לא שמים לב, אבל אנחנו נותנים לכל, יש עדר. עדר של אנשים שכולם עושים אותו דבר, כולם הולכים ועושים אותו דבר ביום-יום. הנשר הוא מלך של העופות. זאת אומרת, הוא יכול לעוף, אני חושב, משהו כמו בין 3-4 קילומטרים באוויר. זה גובה כל כך עצום. זה גובה שמטוסים טסים בגובה הזאת. ובעצם, שאר העופות, איזה גובה הם טסים? אני לא יודע, 800 מטר, אולי הכי גבוה, קילומטר מהרצפה. אני לא חושב שהם עפים יותר גבוה מזה. כל סוגי היונים, העופות, התרנגולות, הטוקים, כל סוגי העופות. בעצם הנשר הוא קו אחר. הוא עף מעל כולם. לא תראו אותו אף שהוא טס בתוך עדר של עוד יונים. הוא תמיד מעל, אבל לא תראו אף פעם עדר של יונים מגיעים לכזה גובה, מכזה, ובעצם לעוף עם נשר. מה אני בא להגיד לכם מפה? כל אחד בתוכנו, יש לנו את הדבר הזה שנקרא הנשר, המלכות. כל אחד הוא מיוחד בייחודיות שיש לו.
ואנחנו לפעמים נותנים לעצמנו ככה לעבור את היומיום וללכת עם העדר. הוא עושה ככה, אני אעשה ככה, ואנחנו לא חושבים לעצמנו בעצם מי אני, ומה אני, ומה הייחודיות שלי. כל אחד יש לו ייחודיות, יש לו משהו מיוחד, ויכול ללכת, לא שהוא אחד צריך מצד גאווה ללכת מעל כולם, אבל כל אחד יש לו את הייחודיות שלו שהוא מיוחד. בעצם מה שאנחנו אומרים, בשבילי נברא העולם. כל אחד צריך להגיד שהעולם נברא בשבילו. וכל אחד יש לו מייחודיות שלו, שיכול ללכת ולעוף ברף כל כך גבוה. לא לשכוח מי אנחנו. ואנחנו נותנים לפעמים, אני אומר, כולם, זה קורה, שאנחנו לפעמים פשוט נותנים לחיים לרוץ, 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 ואנחנו רצים עם העדר. איפה שכולם הולכים, אנחנו הולכים. מה שכולם עושים, אנחנו עושים. אנחנו מאבדים את עצמנו בתוך העדר הזה שנקרא החיים. ואנחנו מאבדים את הייחודיות שיש לנו. כל אחד מיוחד. כל אחד יש לו את המלכות שלו, את הייחודיות שלו, את הנשר שבו. וזהו, קחו את זה לתשומת לבכם. אני אוהב אתכם מאוד. וכל הברכות.